רגע לפני שהקיץ נגמר, טרטר דג עם פירות טריים. נתחיל במישול החיטה שלנו, יש לי חיטה קוסמית איטלקית. אני משול אותה כ-10 דקות במים רותחים עם מלח. חשוב מאוד שכמות המים תהיה גדולה מאוד ביחס לכמות החיטה. ונמשיך בחיתוך הפירות. אני מתחיל עם המנגו. חשוב מאוד לחתוך את הפרוסות של הפירות כמה שיותר קטן, הקוביות. באותה צורה גם לחתוך אחר כך את הדג שלנו. אם אין בעונה המנגו אפשר להשתמש גם באגסים, תפוחים. לפרוס אפרסק אחד. ונעבור לחיתוך של הדג. דג, יש לי כאן דג אינטיאס, בייבי אינטיאס, שקיבלתי מהמוכר שלי כבר ללא האור, ללא עצמות. את הדג גם נפרוס לקוביות באותו גודל פחות או יותר של הפירות שחתכנו. רצוי קודם כל לפרוס אותו לרצועות דקות. כמובן שלא צריך להגיד, אבל להשתמש בדג כמה שיותר טרי, מה שהגיע באותו בוקר למוכר. המנה הזאת לא רצוי לעשות עם דג שעבר יום, יומיים מחוץ לים. ואחרון אני חוזר לחיתוך של הצ'ילי, חוצה אותו לאורך, מוציא את הגרעינים ואת החלק הלבן של הפלפל, וגם אותו אני חותך לקוביות קטנות. וברגע שהחיטה שלי מוכנה, אני מסנן אותה. שטפתי את החיטה במים קרים, וכבר מתחיל לחמם לעצמי מחבת על אש גבוהה עם טיפה שמן זית. בעצם אני לוקח חצי מהחיטה שיש לי לקערה, חצי שני אני מעביר לקערת הסלט שלנו, ומתחיל להרכיב את הסלט. בסלט אני מתחיל עם שמן זית, פטרוזיליה קצוצה, נכניס את הפירות והצ'ילי, יודע מלימון אחד, ואת אותו לימון אני חוצה וסוחט פנימה. מוסיף מלח, פלפל שחור ומערבב. עכשיו זה שהמחבת שכבר חמה עם שמן זית, אני מוסיף פנימה את המעט חיטה שפרשתי הצידה ומקפיץ אותה מספר דקות עד שמתחילה להיות קריספי. נוסיף טיפה מלח. בשלב הזה אני כבר מטבל את הדג שלי בשמן זית ועוד קצת גרדת לימון. זהו, חשוב מאוד שלפני שאנחנו מוסיפים את הדג שלנו לסלט, שזה כמה שפחות זמן לפני ההגשה. וזהו, ברגע שהחיטה שלי כבר פריחה, התחילה לקבל צבע שחום, אני מוריד אותה לתוך קערה בחזרה, ונתחיל להרכיב את הסלט שלנו. של הסלט יש לי יוגורט כבשים, במרכז מניח את הסלט, מפזר מעל זה עלי כוסברה, מהחיטה המטוגנת שעשינו, ואפשר
עכשיו נוסיף גם קצת פקן סיני. בשביל הטקסטורה. קצת שמן זית מעל זה. וזהו, שיהיה בתיאבון.